אוקיי, הסרטון הבא היה הקדמה על תורי חזקות. אז מה אנחנו מתכוונים שאנחנו אומרים תורי חזקות? אז התור הבסיסי, תור החזקות הבסיסי, זה צורה כזאת, AN, זה סדרה שתלויה ב-N, כפול X בחזקת N. זה מה שנקרא פיתוח סביב X שווה 0. שווה 0, N שווה 1, עד אינסוף, זה לא ממש חשוב. אוקיי, עכשיו, השאלה שנשאלת היא, לאיזה X'ים שנציב ב-X זה איזשהו משתנה, כן? איזה מספרים נוכל להציב ב-X'ים? כשאנחנו מציבים את הערכים האלה, הטור שיווצר לנו הוא טור מספרי שמתכנס. והתשובה הולכת ככה. שימו לב שב-X שווה 0, הטור הספציפי הזה שאנחנו מדברים עליו, ANX בחזקת N, מתכנס, כי זה AN כפול 0 בחזקת N זה 0, הסכום האינסופי של 0 זה 0, אז ברור שהוא מתכנס. אז ב-0 זה מתכנס. מסתבר שיש איזשהו רדיוס, כן? R ימינה, R שמאלה, שבתוך התחום בין R למינוס R, יש איזשהו רדיוס סביב X שווה 0, זה תלוי במקדמים AN, שבתוך בין R למינוס R, הטור מתכנס בהחלט. ו... כן, מזכיר לך, התכנסות בהחלט זה התכנסות של הטור המספרי בערך מוחלט. סכום, זה הטור הערכים המוחלטים, שזה גם גורר את ההתכנסות של הטור בלי ערך מוחלט. עכשיו, מחוץ לרדיוס הזה, הטור מתבדר. עכשיו השאלה היא רק מה קורה ב-X שווה R וב-X שווה מינוס R, והתשובה היא בקצוות, ב-X שווה R וב-X שווה מינוס R, צריך לבדוק. מה זה צריך לבדוק? צריך להציב X שווה R, צריך להציב X שווה מינוס R, בטור, כן, בטור אני מתכוון כאן, נציב R פעם אחת, זה AN R בחזקת N, ופעם שנייה זה AN מינוס R בסוגריים בחזקת N, צריך להציב אותם, ותור המספרי שמתקבל, לפי החוקים שלמדנו, צריך לבדוק האם הוא מתכנס או מתבדר. אז זה יכול להיות התכנסות, התכנסות בתנאי ספציפית, או התכנסות בהחלט, או התבדרות, הכל יכול להיות, צריך פשוט לבדוק את זה. עכשיו השאלה היא איך מקבלים את הרדיוס הזה, והתשובה היא, יש שני דרכים לקבל את הרדיוס. זה או לפי מבחן המנה הפוך, זה AN חלקי AN ועוד 1, במקום AN ועוד 1 חלקי AN. טוב, עוד מעט נגיד מתי משתמשים בו, או מבחן שורש הפוך, שזה, אחד, דרך אגב, בערך מוחלט כמה צריך לשים, 1 חלקי שורש N-E של N בערך מוחלט. טוב, אז קודם כל עכשיו שתי הערות אחרונות. שימו לב ש-AN, AN ועוד 1, AN, זה רק החלק הזה של התור זה בלי. אני לא מכניס בתוך החישוב הזה את X בחזקת N. אפשר, אבל אז זה לא הרדיוס כמו שעכשיו אני תיארתי, אלא זה דרך שונה להתמודד עם הדברים האלה. אז לפי מה שאני כתבתי, את הרדיוס מקבלים רק עם המשחק על המקדם פה על ה-AN. בסדר? גם במבחן המנה, גם במבחן השורש. במבחן המנה הפוך או במבחן השורש הפוך. בלי ה-X'ים, בלי ה-X בחזקת N, לא להכניס את זה לחישוב. אוקיי. שתיים. מתי משתמשים במבחן המנה? במבחן המנה, אם אתם מזהים עצרת, בואו לנכתוב מתי. התשובה היא או בעצרת או משהו שהוא כמו עצרת. כמו עצרת זה מכפלה אינסופית פשוט מאוד, כן? אם יש לי משהו שהוא מכפלה אינסופית, אז כדאי לי אולי להשתמש במבחן המנה. אותו דבר בעצרת. מתי אני משתמש במבחן השורש? אם אתם מזהים, זאת אומרת, אין לי עצרות ואתם מזהים דברים של יש חלקים מעריכיים. שהוא איזשהו בי בחזקת N או משהו כזה. או איזשהו שימוש בסנדוויץ'.
אם אתם מזהים שימוש בסנדוויץ', גם כדאי למבחן השורש ההפוך. בסדר, אז עכשיו תתחילו לעשות תרגלים. תראו גם תורים אחרים, בסגנון של AN X מינוס A בחזקת N, אבל זה אני שאני אגיע לדברים האלה, אני אדבר איך אני בעצם חוזר. התור הזה זה התור הבסיסי, ועליו כל התורה נשנית. בסדר, חבר'ה, הרבה בהצלחה. משתמע.